Happy 80th birthday, Mom. I just wanted to take a few minutes to wish you a happy birthday and tell you how much I love you, tell you how special you are to me and the family. I think about all the great memories that we have and all the fun things we've done together, how you've always been there for me, how you've been there for the girls and our family, and you're just an inspiration to all of us. I hope today is great, and I hope this year will be a lot better so we can actually do some real celebrating. I did reach out to a few friends and family and ask them to send some wishes too, so I hope you enjoy. Once again, happy birthday, Mom. I love you so much, and thanks for all you do. You're the best. Mwah. Hi, Tati. Happy birthday. Happy 80th birthday. What a great milestone. I hope you have the best day ever. We love you so much, and I couldn't imagine a life without you as a mother-in-law. Love you. Mom, happy birthday. I hope you have a great day on your birthday. Sorry we couldn't be with you. We want to wish you the best and enjoy. We're thinking of you and hope that everything is good in your apartment. Please stay safe with COVID. We all love you. I love you very much. And Happy New Year, and hope to see you soon. Bye. אחותי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-80. מאחלים לך בריאות. כולנו מאחלים לך בריאות, שמחה, אושר, נחת, ושנשמח כולנו ביחד ונתראה כולנו ביחד בארץ ישראל שושנה מוסיפה. כל טוב. זהו. מתחיל? כן. תמר, מזל טוב ליום הולדת ה-80 עד 120. מזל טוב! תמרה לשלום, זה הגיס שלך מארץ הקודש. לקח לי הרבה מאוד זמן להבין איך להפעיל את הדבר הזה, כי אני ממש דינוזאור בכל מה שקשור לטכנולוגיה, אבל בכל אופן, שמעתי שיש לך יום הולדת, ומכיוון שאני בן 74, אז את בת 80. צוציקית, אז שתהיי לי רק בריאה, המון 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 ברכות, הרבה נשיקות. עשיתי חשבון שאנחנו מכירים בסך הכל 58 שנה, עברו השנים האלה כאילו זה היה אתמול, ורואה אותך ואת יויו אחי בחתונה בשנת 1962 בתל אביב, ואחר כך 1.5 מיליון דברים שעברו לי בראש, החל מסנט לואיס מיזורי, 6478 קרסט אבניו, שלא לדבר אחר כך על ניו ג'רזי ובסופו של דבר דיטרויט. אז הרבה מאוד נוסטלגיה והרבה מאוד אהבה והרבה מאוד חיבוקים. אל תתפלי שאני כזה זקן, מכיוון שפה בארץ הקודש משתוללת לה הקורונה, ואני עם זקן כי פשוט לא בא לי להתגלח. אז אני כבר לא צעיר ונחמד כפי שהייתי, אבל עדיין אוהב אותך ומברך אותך ברכות גדולות. Many happy returns of the day לך ולכל המשפחה שגידלת שם. אז רק ברכות ורק שמחות, ויום אחד עוד נתראה אחרי שכל הקטסטרופה הזאת תיגמר. אז הרבה בריאות, זהירות, חיבוקים, והמון המון המון מזל טוב ליום הולדת. אז להתראות, ושרק יהיה טוב.
Hi, Tamar. I wanted to wish you a really happy 80th birthday. I wish we could be there to celebrate with you. I hope you're going to be with Sharon and George and the girls and do something really fun. We're planning on coming in October. I hope we can see you then. Happy, healthy new year also. And we miss you. Talk to you soon. Bye. Hi, Tati. I just want to wish you a very, very happy birthday and a very, very happy new year. We miss you a lot and hope to see you soon. I love you. Hi, Tati. I want to wish you a very happy birthday. I love you and I miss you so much, and I wish I could celebrate with you. I hope you had a great Rosh Hashanah, and I'm really hoping for an amazing year. Love you lots. היי תמר, מדברת זיווית, אני נורא נורא שמחה שאת חברה שלי ושיש לי את האפשרות לאחל לך יום הולדת 80, שמח. את ומשפחתך נחשבים למשפחה שתמיד, שתמיד שתדעי לך, יש לך כתף להישען עליו, במיוחד קצת עצוב בלב. אני תמיד פה בשבילך ובשביל הילדים הנהדרים שלך ומשפחותיהן. חברה יקרה שלי, אנחנו מאחלים לך חיים מלאים באהבה ושתקומי כל בוקר עם חיוך על שפתייך. אני גם מקווה שיהיו לנו עוד המון שנים של חברות טובה. שמחה שבמשך 40 שנה היו לנו הרבה שעות של חברות נהדרת. אוהבת אותך מאוד, זיווית. ועכשיו אני אראה לך קצת את הדירה שאיפה שאני גרה, בשיקגו, וחבל שאת לא כאן. אז הנה, אני גרה מול האגם, ואני מסובבת קצת את את האייפון לכיוון העיר, ועכשיו אני מסובבת את זה יותר לצד, שהוא כולו חלונות, והוא מאוד מאוד יפה, וזה הסלון שלי, ואני מדברת אלייך מהסלון שלי, והנה עוד פעם, האגם. אוהבת אותך ואת כולכם שם, זיפי. היי תמר. Happy 80th birthday. I'm so sorry I cannot be with you. Love you. Mazal tov. Tamara yekara, ליום הולדת כל כך חשוב, אני מאחלת לך עד 120, אבל כמו 20. הרבה נחת מהילדים והנכדים, והעיקר הבריאות. אני מקווה שאני אוכל לבוא לראות אותך בקרוב. כל טוב, נשיקות וחיבוקים. Bye.